I killed, I thought I shot him. What? I actually killed somebody with this. Full damage. I'm much laggy. Oh my. Oh my god, lag as a. לא שרק לי פורדן כמעט חודשיים, אז אני... אולי ממש לא טוב, אז... פעם הייתי אבל כל כך טוב, אני אומר לכם, עכשיו אני די גרוע. וגם בגלל האינטרנט פח השפע שלי. וסיבות כבר, אני, למה אני גרוע, למה אני גרוע כל כך. Okay, buddy. בצילום זה יותר חלק. אני חייב להתחיל לעשות פורנייט. ואני יוטיובר של פורנייט וגם מיינקראפט. כי אני ממש גרוע עכשיו. וואו. אני אעשה איזה 10 רנדים ו... לא, אני אעשה את כל החמש האלה ו... אני אעשה סרטון הבא על הבניות שלי והילדים ו... טוב. אני אעשה הכי, אני אהיה sweaty trials. גלגל, סיזון 7, היה לי 7 זה הסיזון הכי טוב. לא יודע, זה... לא יודע. כמה זה שיר.
וכאילו, ובניות. תמיד לא אכפת לי אפילו מהשיטה, רק מהבניות, אני אחר בניות. לפחות בניות. נתרום לו. הוא תקוע איזה אומץ. נו, הוא שחק כזה בשלוש בלילה עכשיו. סועד התראיירת. Like, what are those? Okay, we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, 8 nice. Oh my god. No me sentí. Yes, ¿qué? Yes, the embot. Ah, no, Danny. I think I'm working on some time, you know. סליחה, לא, לא כזה טוב, אני אשפוק אצ'וטים כאלה אם אין פיליטרי. זה הג'וקר הזה, אבל הוא ממש טוב, אני ממש לא רוצה... יס, שרקתי את הג'וקר! אני עד כדי כך גרוע. וואו, הייתי פעם בין הכי טובים בארץ נראה לי, ועכשיו אני כזה גרוע. זה מפתיע אותי עד כמה אני הייתי גרוע. אני עד כדי כך גרוע. אני מרגיש. אני לא יודעת שאני מנגע על סקיירוס, ואני כאלה, אני עדיף איתי. לוחץ F, כאילו שזה יש לי אוף דיפון. מי גאד, מה הם טיפים? כאילו מה? אני סיריוס? Oh my god.
bro. Quiero el chancho. Lama, se corre. Sorry, okay, next, dude. Take it easy, man. What are those? אתם רוצים שאני אעשה סרטונים עם חברים, עם חבר שלי, עם חבר אמריקאי אולי או משהו? כן, תגידו בתגובות. תגידו כן, אם אתם רוצים ולא אם אתם לא רוצים, ואני אעשה מה שאתם רוצים. כיף לעשות יוטיוב. יש לכם לדבר לפעמים, ויש לכם כאילו בנפרד. אני אכפת לי מהכיף, אני אקוד אכפת לי. דיסלייקים, זה מה אכפת לי, אני עושה מה שאני אוהב, לא? כאילו. מסרפים טראפים. לא, אני לא יכול לראות. אני בחיים לא אצליח את זה, לא. הנה, בוא נספים גם. וואי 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 וואי.
What? I'm a bar. I'm a bar. Bars. Kibre. Probably should have taken.